סוכר, אחד מחומרי הגלם הכי מרתקים שקיימים בקונדיטוריה. היום נדבר על פעולה מאוד ספציפית שאנחנו עושים עם סוכר, שנקראת קרמליזציה. הרבה חומרים בטבע אנחנו הופכים אותם בעצם, משנים מצבי צבירה, לוקחים מוצק והופכים אותו לנוזל. המיוחד בתהליך הזה שנקרא בעצם המסע, שכל המולקולות נשארות בדיוק אותו דבר, גם במוצק וגם בנוזל. עם סוכר אנחנו מקבלים תופעה מאוד מעניינת, כשסוכר בעצם הופך ממוצק לנוזל, כלומר הוא נמס, כל המבנה המולקולרי שלו קורס ומתחילים מאות מבנים חדשים. לכן בעצם קרמל הוא סוכר שעבר שינוי מולקולרי, לא רק שינוי מצב צבירה, ולכן הוא קהה יותר, פחות מתוק ואפילו מעט מריר. בואו נראה בעצם את הדגשים הנכונים להכנה של קרמל, ומשם נמשיך להכנה של סוכריות קרמל או טופי קרמל מלוח. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להבחין בין שני סוגי קרמל. יש לנו בעצם קרמל יבש, שזה נטו סוכר, וקרמל רטוב, שזה סוכר שאנחנו נעזרים במעט נוזלים בשביל להמיס אותו. כשאנחנו משתמשים בנוזלים, בעצם אנחנו יכולים להתחיל מיד בחום מאוד גבוה להמיס את הסוכר, כי הסוכר ימס רק כאשר הנוזל מתעדה. אנחנו יכולים בצורה הזו לשלוט באופן הכנת הקרמל, בעוצמה, בצבע שאנחנו רוצים. לעומת זאת, בסוכר נטו שאנחנו ממיסים צריך טיפה יותר להיזהר, ועדיין זו השיטה הנפוצה ביותר לעבודה, כי בדרך כלל אנחנו נרצה פשוט להמיס סוכר ללא חומרים נוספים. מספר אפשרויות להמסת הסוכר והפיכתו לקרמל לפנינו. אפשר להתחיל בעוצמה גבוהה ובעצם לשלוט בהוספה של הסוכר, להוסיף באופן הדרגתי. אפשר להתחיל בחום בינוני ולתת לזה קצת יותר זמן. בכל המקרים אנחנו צריכים להקפיד שכל הסוכר ימס. כמה דגשים עיקריים לעבודה עם קרמל. דבר ראשון, אנחנו לא מערבבים. אנחנו לא נשתמש במטרפה ונערבב את הסוכר, כי בעצם אנחנו נגרום לקריסטליזציה. מולקולות הסוכר ירצו להתקרב אחת לשנייה ונקבל בעצם גבישי סוכר ולא קרמל. הדבר הנכון לעשות הוא להניע בזהירות את הסוכר שלנו, okay? לתת לו לימס בהדרגה, לא לערבב בצורה מאוד מאוד רציפה, אלא להניע בצורה קלה, לוודא שכל הדפנות של הסיר נקיות מסוכר, בדרך כלל יש נטייה לסוכר לברוח לשם ולהצטבר, okay? אז הנה נתחיל, אני חיממתי קלחת, לתוך הקלחת אני מוסיף סוכר, במקרה שלנו אני משתמש גם בסוכר וגם בגלוקוז, סוג של קרמל רטוב, ואני בעצם מחמם את הסיר על אש גבוהה עד שהשכבה הראשונה של הסוכר תהפוך לקרמל. ברגע ששכבת הסוכר הראשונה התקרמלה, זה אומר שהחום בתוך הסיר הוא מספיק גבוה בשביל להמיס את שארית הסוכר. אני לא צריך כבר את העוצמה הגבוהה של האינדוקציה או של הגז, ולכן ברגע שנוצרה לי שכבה ראשונה, את האינדוקציה או הגז אני מוריד לחצי מהעוצמה. קרמל מתבצע בעצם, מתחיל באזור ה-160 מעלות, טמפרטורה מאוד מאוד גבוהה, ולכן כמו שאמרתי אין צורך גם בטמפרטורה גבוהה בתוך הסיר וגם באינדוקציה שנמצאת על עוצמה גבוהה. אז כפי שאפשר לראות, אנחנו מתחילים לראות בדפנות, תמיד זה יקרה דבר ראשון בדפנות, חלק מהסוכר כבר מתקרמל, אוקיי? ומיד כשזה קורה, אני מתחיל וניזהר שלא ידבק סוכר לדפנות ושומר על הדפנות, אוקיי? ברגע שסוכר מתחיל להתקרמל, אנחנו גם נריח את זה וגם נראה את זה. הצבע מתחיל להיות ענברי, אוקיי? וכהה מרגע לרגע. אני שומר על הסוכר ואני מזהה שכבר רובו מתחיל להתקרמל בשכבה הראשונה, וזה הזמן מבחינתי לשלוט בעוצמה של האינדוקציה. אני מוריד בהדרגה את החום שיש לי באינדוקציה,
וכשכל הסוכר כולו יתקרמל, אנחנו בעצם נוסיף את הכמות השנייה. ככל שאנחנו נמשיך ונבשל את הסוכר, הטעם יהיה מר יותר והצבע יהיה כהה יותר. קרמל, אנחנו מחפשים מעט מרירות, ולכן לא לפחד להגיע לצבע מצד אחד, מצד שני גם לא יותר מדי שלא יהיה מר מדי ושרוף מדי. אני מוסיף עכשיו את החלק השני של הסוכר, וזה זמן מצוין מבחינתי לדבר על כמה כללים לעבודה עם קרמל. אז כלל ראשון אמרנו, אנחנו לא מערבבים אותו אלא רק מניעים אותו. כלל שני, תמיד לשמור על הדפנות. כלל שלישי, כשאנחנו מוסיפים מים או שמנת או חמה, תמיד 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 להרתיח. למה להרתיח? כי בעצם אנחנו מוסיפים חומר חיצוני למשהו שהוא בחום מאוד מאוד גבוה. הסוכר שלנו בטמפרטורה של 160-170 מעלות. אם אני אקח עכשיו שמנת ישירות מהמקרר ב-4 מעלות, ההבדל של 160 מעלות יעשה לא טוב לסוכר, הוא מיד יתפס. ולכן אני מעלה את הטמפרטורה של מה שאני מוסיף. במקרה שלנו זה יהיה שמנת וחמה, וזה הכי קרוב שאני יכול להגיע. גם שמנת שרותחת היא סביב ה-100 מעלות, זה עדיין פער של 60 מעלות, אבל זה הכי קרוב שאני יכול להגיע. ואז כשאני מוסיף את זה כבר כן אפשר לערבב הרבה יותר בקלות, כי אנחנו כבר לא מתעסקים עם קרמל אלא עם רוטב קרמל. במקביל לבישול של הקרמל, או אפשר אפילו קצת לפני להכין את זה, אנחנו מרתיחים את הנוזלים שאיתם אנחנו נפתח את הקרמל, נוסיף אותם לקרמל. יש לנו כאן שמנת, חמה, מלח ים אטלנטי שמאוד מתאים לעבודה עם קרמל. עכשיו אני מוסיף מעט משחת וניל או חצי מקל אפשר גם, ואת כל זה אנחנו מביאים לרתיחה. זה יגיע ל-100 מעלות, זה הכי קרוב שאני יכול בשביל לעצור את הבישול של הקרמל. קרמל הוא ב-160-170 מעלות, אנחנו מדברים כאן על 100 מעלות של רתיחה, זה עדיין פער של קרוב ל-70 מעלות, אבל זה הכי קרוב שאנחנו יכולים להגיע. הרבה פעמים אנחנו מוסיפים לקרמל גם רק חמה. אם אנחנו מוסיפים רק חמה, אין צורך להמיס את החמה, אפשר פשוט להוסיף אותה ולהתחיל להרבב עם הטרפה. בשלב שמוסיפים דברים לקרמל, זה כבר לא קרמל, אין שום בעיה להרבב אותו, לא צריך להיזהר, אפשר ממש עם הטרפה. אוקיי? פה אנחנו נחכה לרתיחה מלאה, ואת זה אנחנו נוסיף לתוך הקרמל שהכנו. בשלב הבא אנחנו בעצם מוודאים שכל הסוכר נמס והפך לקרמל. אפשר לראות את הצבע העמוק ואת המרקם שהוא הפך להיות נוזלי. Okay? אני מוודא שכל הסוכר נמס, כי אם הסוכר לא נמס בשלב הזה, יהיה לנו אחר כך קריסטלים של סוכר בתוך הסוכריה שלנו, היא לא תהיה חלקה. ברגע שכל הסוכר נמס, ובתוך הסיר יש לנו אך ורק קרמל, אנחנו נוסיף בבת אחת את הנוזל שהרתחנו. יש לנו פה שמנת, חמה וחומרי טעם, מלח ים ובנים. אנחנו נוסיף ובעצם נערבב. הדבר הבא שייצב את זה מרוטב לסוכריה זה טמפרטורה. אנחנו נוודא שאנחנו מגיעים לטמפרטורה שמייצבת בעצם את הכל, וזה תלוי ברמת קושי שאתם מעוניינים בסוכריה. אני בדרך כלל מגיע ל-122-124 מעלות, ומקבלים סוכריה טופי יציבה וגם מעט רכה. אז כל הסוכר שלנו נמס, הפך לקרמל, אני מוסיף את הנוזל, והטיפ הבא שאני רוצה לתת לכם זה לקחת סיר או קלחת מספיק רחבים כדי להכיל גם את הנוזל שאנחנו מוסיפים וגם את הביבוע שלו, כי הטמפרטורה כרגע בתוך הסיר היא מאוד גבוהה. הקרמל שלנו היה בחום של 160-165 מעלות. הוספתי את כל שאר המרכיבים, okay? ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לייצב
את המרקם. הייצוג של המרקם, כמו שאמרתי, מבוצע על ידי טמפרטורה. אני משתמש במתחום סוכר, באותה מידה אפשר להשתמש גם במתחום דיגיטלי. ואנחנו רוצים בעצם להגיע, כמו שאמרתי, ל-122 עד 124 מעלות. חשוב מאוד בכל התהליך הזה להרבב, כדי שלא יחרף לנו בתחתית. אני ממש בעזרת המרית מרגיש את התחתית, ובהדרגה מעלה את הטמפרטורה. ברגע שנגיע לטמפרטורה הנכונה, אנחנו ניצוק את זה לתוך פורמה. אני אוהב לשים את זה בפורמה מרובעת, מגש ישר ככל האפשר, ולאחר צינון קל של חצי שעה עד שעה במקרר, ניתן לחתוך את הסוכריות שלנו לסוכריות אישיות ולארוז אותן כל אחת בנפרד אם רוצים. אנחנו ממש קרובים, אנחנו ב-120 מעלות, אפשר לראות איך המרקם הולך ונהיה יותר ויותר סמיך. וב-123 מעלות אני עוצר, ועכשיו אנחנו עוצרים את האינדוקציה ובזהירות יוצקים לתוך הפורמה שלנו, מגש ישר, אני יוצק את הסוכריות, את המסה של הסוכריות. חצי שעה בקירור או שעה בטמפרטורת חדר, וניתן לחתוך את זה ולארוז. ברגע שהסוכריות שלנו התייצבו במקרר, אנחנו יכולים עכשיו לחלץ אותן, פשוט בעזרת סכין להיכנס בין העוגיות לבין הפורמה, זה משתחרר די בקלות ברגע שזה מתייצב, ואנחנו נשחרר את הפורמה, ועכשיו אנחנו בעצם חותכים את הגודל הרצוי לנו. אני אוהב לעשות סוכריות של מלבנים, ואנחנו חותכים בצורה כזו, ובצורה כזו אנחנו מקבלים בעצם סוכריית טופי קרמל. ואנחנו יכולים לארוז. איך אנחנו ארוזים? אנחנו לוקחים נייר צלופן, חותכים לגודל רצוי, מניחים את הסוכריה ומגלגלים בצורה כזו, סוגרים צד אחד, סוגרים צד שני, וזה הסוכריה שלנו.